חדש בעזרת השם, מחזור חדש של הלימוד של הספר החשוב דעת תבונות. לפני שנתחיל אולי כמה מילים על הספר בעזרת השם ועל התוכנית של הסדרה הזאת בעזרת השם, של השיעורים שנקיים כאן עם ירצה השם. הספר הזה שנכתב בעצם בסוף פדובה, כוונה בשנת תו צדיק דלת, לפני שהרמח"ל עזב את העיר, ובערב, בעצם ערב ההודעה השנייה או החרם השני, החרם השני שבעצם היה בפדובה. אז לפני החרם בעצם שאסר עליו כבר לכתוב על הקבלה ביושר, הכוונה בגלוי, כל מה שנאמר בעצם בכתביו או בלשון ארמית או בלשון, אפילו לשון הקודש, אבל כשמדובר בקבלה, דהיינו הנושאים של הקבלה כמו הצמצום, הספירות, הפרצופים, העולמות, ההיכלות, אז לפני באמת החתימה הזו, כאילו הרמח"ל כבר הקדים רפואה למכה, אם אפשר לומר, שכבר הפסיק, והספר הזה הוא מדבר על תורת הקבלה, על כל ההשתלשלות של הקבלה, מההתחלה ועד הסוף, בלי להזכיר הפעם שום נושא או שום מושג בקבלה. ואפשר לומר שבעצם זה הפענוח הראשון של הקבלה של הרמח"ל בלשון של החקירה או של הפילוסופיה או של המחשבה. וכאן בעצם הרמח"ל הוא כבר מחבר את הקבלה לאמונה, כמו שכתב כבר בקלח פתחי חוכמה, בפתח הראשון של הקלח פתחי חוכמה, שהוא הספר המסכם בעצם את תורת הארי, בקוף למת חד פתחים. הוא כותב שם מפורש שכל חוכמת האמת היא לברר אמיתת האמונה. כלומר, מה זה חוכמת האמת? שהיא בעצם קבלה. אבל הקבלה הזו היא לברר בירור של אמיתת האמונה. שכל, מה זה אמיתת האמונה? מה זה האמונה? שכל מה שנברא וכל מה שנעשה אינו נברא אלא מהאל אחד יחיד ומיוחד. ואינו נעשה אלא רק ממנו יתברך, והכל מכוון אל תכלית אחת, דהיינו לגילוי ייחודו. אני חוזר, כל מה שנברא, כל מה שנברא זה מעשה בראשית. כל מה שנברא, זה הכוונה כל המלאכים, הנשמות, הגשמיים, כל מה שנברא. וכל מה שנעשה, דהיינו הנהגה או מעשה מרכבה, בלשון המקובלים, מעשה מרכבה זה בעצם אצל הרמח"ל, במיוחד זה מה שנקרא הנהגת העולם, מעשה מרכבה. אז כל מה שנברא וכל מה שנעשה, אינו נברא ואינו נעשה, אלא ממנו יתברך. זאת אומרת, יש רק פועל יחיד. הגם שיש בחירה ויש אוטונומיה, גם למלאכים יש אוטונומיה, לא לכולם, אבל ודאי לנשמות יש, ולנבראים יש, יש חוקים וכו', אבל באמת, כל מה שנברא וכל מה שנעשה, אינו נברא ואינו נעשה, אלא ממנו יתברך. זה האמונה. אבל יתרה מזו, גם הכל מכוון, יש תכלית לבריאה, יש תכלית להיסטוריה, יש תכלית לכל המקרים, והוא גילוי ייחודו יתברך. התחלה זה הוא יתברך, זה אחד, אחד מיוחד, והסוף זה גם הוא יתברך, אני ראשון ואני אחרון, זה אמונה. אז אם כן, כל הקבלה, תורת הקבלה, היא בעצם האמונה, לברר אמיתת האמונה. ומי שיבוא ויגיד, לא בשביל הקבלה, אפשר לומר, שכאילו הוא אומר, לא בשביל האמונה. אז אין לו חלק ונחלה באלוהי יעקב. שרי, מה הוא אומר? אני לא רוצה, כאילו האמונה לא צריכה בירור. כאילו האמונה לא צריכה בירור. האמונה לטיפשים או לסבתות. אז הסבתא היא מאמינה לכל מיני דברים אמיתיים, וגם לכל מיני שטויות והבלים. אבל אתה, אני, בעצם באמונה אין לי חלק ונחלה. היות שאני בעצם, מה שאני יודע, אני מקבל, כל אחד יש לו את הקבלות שלו, הכוונה, את האמונות שלו. באמת ביהדות אין ספר של אמונה מוסכם לכולם. הראשון שהתחיל לדבר על האמונה, אמונות ודעות, זה הרס"ג, לפני הרמב״ם. אבל הרמב״ם הוא החכם, הוא המברר את האמונה לעם ישראל.
גם הוא לא הסכימו אותו. אבל ודאי הרס"ג הוא הראשון. יש דברים שבאמת הוא לא ראה אותם, עד שהתגלה ספר הזוהר, ולא בזמנו, אלא הרבה שנים אחריו. אז ממילא הוא על תחיית המתים, על הגלגול, ועוד כמה נושאים באמת שקבע אותם לפי סברות. גם הרמב״ם בעצמו, הוא אומר, אני לא למדתי מה זה, אבל קבע אצל רב. מה שהשיגה הנשמה שלי, מה שאני מבין, הרבה דברים הוא כיוון בדעת האמת, אבל הרבה דברים באמת שהוא לא כיוון לפי דעת המקובלים, אבל זו תורה. אלא אחרי שבא בזוהר, התגלה זוהר, והתגלה את כל התורה שלה, התגלתה כל תורת הקבלה, אז ודאי שאנחנו כבר לא יכולים לקבוע את הרמב״ם כמברר את האמונה של עם ישראל. והנה הספר הזה בא בעצם לחבר את הנגלה והנסתר, שהרי עניינו לברר את האמונה, כמו שגם הזכרתי בכותרת הראשונה של הספר, או כותרת המשנה של הספר, דעת תבונות, או עיקרי אמונה לרמח"ל. למה עיקרי אמונה? שהרי בעצם יש בעיה אצל הרמב״ם, ומה שאצל הרמב״ם בעצם יש אולי ארבעה עיקרים שלא מבוררים כל צורכם. הכוונה, הם בעייתיים. ארבעה עיקרים שהם בעייתיים. יש י"ג עיקרי הדת, אגם שבבחינת י"ג לא כולם מסכימים שיש י"ג, מנהי לך הרמב״ם לקבוע לי"ג, אגם שי"ג זה בגמטריה אחד, אבל לא בגמטריה עסקינן. מה זה עניין של י"ג? טוב, רבי יוסף אלבו גם כן חזר על זה בהקדמה ובירא למה באמת צריך את הי"ג. על כל פנים אנחנו לא ניכנס לזה, רק לבעיות שבאמת באו או מצד הרבד או מצד הארי הקדוש או מצד הסברה, שכאילו העיקרים האלה שהם ארבעה אלה הבעייתיים, הספר הזה בא בעצם לברר אותם, ואז אולי לראות את חלק או חלק של תורת הקבלה במחשבה. זאת אומרת, יכול להיות אם לא הייתנו קבלה, לא הייתה קבלה, כן? לא היה זוהר, או לא התגלה זוהר רק ליחידי סגולה, ואז האומה יש לה בעצם את י"ג עיקרי הדת שמתברר מהאגדות של הש"ס, מהגאונים לפני הרמב״ם, והנה בא הרמב״ם וגילנו את י"ג עיקרי הדת. אבל הבעיות של כמו תחיית המתים, כמו של ההנהגה או השגחה, בעצם זה לא כל כך ברור אצל הרמב״ם, הנושאים האלה לא כל כך ברורים. ולכן אפשר לומר שלפחות הקבלה היא באה לענות לכל הקושיות או לכל הנושאים שהשכל האנושי לא יכול להשיג. למה הרמב״ם זה השיא של השכל. כמו אריסטוט גם כן, אותו דבר במחקר של המטאפיזיקה שלו, הרמב״ם גם כן אמר שסתרי תורה זה בעצם זה התורה של אריסטוט. לא, אין שינוי כל כך גדול. ודאי יש דברים שאנחנו לא מסכימים איתו, אבל במהלכים של המחשבה, הכוונה, בלוגיקה, בהיגיון שיש בבירורים של הנושאים, כמו למשל הסיבה הראשונה וכולי, אז אנחנו לא כל כך שונים מאריסטוט לפי הרמב״ם. ולכן אפשר לומר שהקבלה במקום, כמו שכותב אחד מתלמידים של ההגר"א, בן מוזכר גם כן אצל רבי נתן מברסלב, וגם הנזיר הזכירו אותו בכל הנבואה, שבעצם איפה שמפסיקה פילוסופיה מתחילה הקבלה. זאת אומרת, איפה שמסתיימת הפילוסופיה, המחקר האנושי, זה הפילוסופיה, המחקר של ההיגיון, אז מתחילה הקבלה. זאת אומרת, אחרי שתחקור, דע מאין באת ולאן אתה הולך, לפי השכל שלך, זה נקרא פילוסופיה, לפי השכל, לפי המחשבה שלך. אחרי שתסיים את כל החקירות, אז לא הסקת כלום. בעצם הקבלה באה לברר מה שהשכל האנושי מכוח עצמו לא יכול להשיג. ולכן אפשר לומר שהרמב״ם, בעצם כמו שכותב המורה נבוכים, הדברים האלה הם אך ורק לפי הסברה שלי, איך שביררתי את הדברים לפי העומק הדעת ולפי הידיעות כמובן שיש לו בכל התחומים כולם. והנה רבנו הרמח"ל דווקא ראה ברמב״ם, הגם שכל המקובלים ברובם, אני אומר, דוחים את הרמב״ם, לא בחד ושלום במשנה תורה, אבל לא בהלכה,
ובשביל תורה בחלק של הדעות גם כן לא מסכים איתו. גם הרבד לא מסכים ודוחה אותו בהרבה דברים. אבל בכל הנושא של האמונה, דיינו הבירור של ההשקפה של המציאות של הבריאה, והתכלית של הבריאה, והשורש של הבריאה, אז בעצם אין הרמב״ם יכול לתת לנו תשובות, ואז צריך לחפש התשובות במקור אחר. ולכן הרמח"ל ראה בעצם שהקבלה היא בעצם, היא לא שונה מהמחקר של המחשבה של כל חכמי ישראל שהיו בזמן הרמב״ם וחרב, בספרד ומחוץ לספרד. אבל אם נסתפק הרבה רק במחקר האנושי ובשס שיש לנו, במדרשים שיש לנו, למה הרמב״ם ודאי שידע את כל המדרשים, וידע את כל התנ״ך, וגם הוא אומר בעצמו, גם תמצא, אם תמצא עכשיו הרבה סתירות בדבריי אצל חז״ל, הרי כמו בהלכה, שיש כאן אחד אומר ככה ואחד אומר ככה, ואתה יש פוסק. הראשונים אלה הם כוח לברר את הדעות ולפסוק. ולכן גם כן אני מכיר את כל מה שאתה יכול לדעת, כך כותב הרמב״ם, ולכן בעצם אל תבוא להביא לי איזה פסוק או איזה... אני יכול להסביר אותו, ואני יכול לפרש אותו, ואני יכול ליישב אותו גם כן, לפי מה שכתבתי לך. זה בעצם הכוח של הרמב״ם, והכוח של למה המורה נבוכים בעצם הוא לא נעשה הספר. הספר בעצם של האמונה, או לפחות, אם לא הספר, אז יש כל ההקדמות של המשניות, ספר ההקדמות של הרמב״ם, שוודאי ששם מברר לתמיד החיים את ה... את העיקרי הדת. אבל גם שם באמת לא מסכימים איתו, וגם בהלכות דעות לא מסכימים איתו. ולמה? שהרי בעצם הייתה מסורת אחת בעם ישראל. והמסורת הזאת היא נקראת הקבלה, גם שלא היו ספרים, אבל הייתה קבלה כמו שקיבלו. לא יש מסורה, אבל היו הרבה גדולים כמו הרמב"ן, נחמנית, וכמו הרבד, ועוד כמה גדולים שבזמן הרמב"ם ולפני הרמב"ם, שהסבירו ופרשו את ספר היצירה, ומאמרים שלמים של הזוהר, גם שהספר הזוהר לא היה, ודיברו על זה, אלא שלא היה בעצם האפשרות הזאת לחקוק חוקים והגדרות כמו שעשה הרמב״ם. למה הרמב״ם מביא כאן הוכחות ודרך החקירות ודרך השכל, ולכן אי אפשר לדחות את דברה בקלות ביד אחד. מי שמדוחה אותו הוא פשוט, הוא לא נורמלי, הוא לא יכול, באמת אי אפשר לדחות את דבריו בפשטות, צריך להיות בגודלו של הרמב״ם. על כל פנים, הרמח"ל בעדינות גדולה מאוד, הוא בלי להזכיר את הרמב״ם, אבל נראה כמה פעמים את דבריו של הרמב״ם, פעם אחת או פעמיים במפורש, כותב הרמח"ל את דבריו, דווקא בנבואה גם כן מזכיר את דבריו ואת שמו, אבל בכל הספר לא מזכיר אותו, וגם בספרים אחרים, חוץ מהקלח שהזכיר אותו פעם אחת. על כל פנים, נראה שאין הבדל בין חוכמת הקבלה לבין חוכמה של האמונה, תורת האמונה. והרמח"ל כאן מקשר לנו, כמו שאמרתי, תורת הנגלה ותורת הנסתר, וגם בספר דרך השם, כך הוא עושה. וזה הכוח בעצם שלו, וגם האגרא גם כן רצה ללכת לפי הדרך הזאת. רוב המקובלים לא התייחסו לסתירות שיש במדרשים, או בראשונים וכולי, שאמרו כך וכך. הארי בכלל לא אמר לא לשמוע לשום ראשון, חוץ מהרמב"ן והברית מנוחה, אנחנו לא מקבלים שום דבר משום ראשון. הכנו לא בהלכה עוד פעם, אלא בכל ענייני של האמונה והמסורת הזו שנקראת חוכמת האמת. הכפנים, נתחיל בעזרת השם ונתקדם, אבל דבר שני, וזהו, כהקדמה, הספר הזה הוא בעצם, אפשר לומר, הספר הכי שלם שיש בתורת הרמח"ל לגבי השקפת עולם. אין ספר אחר, אפילו דרך השם, יש הרבה חסרונות, יש הרבה ודאי שלמויות בספר, אבל אי אפשר להגיע בספר דרך השם, על תורת ההנהגה של איך הוא מנהיג את עולמו. בסדר, דרך השם, אתה תקבל יסודות חשובים מאוד, עיקריים מאוד, אבל אי אפשר להגיע לידיעה שלמה בהנהגת העולם. שהרי אצל הרמח"ל, כשאנחנו מדברים על העליון, אנחנו לא יודעים שום דבר עליו. כלומר, אף אחד לא יודע מי זה ריבונו של העולם.
דיינו, אנחנו יודעים שהוא מצוי, שהוא נמצא, שהוא ראשון והוא אחרון, אנחנו יודעים שהוא שלם בכל מיני שלמויות, אבל מהותו, עצמותו, אי אפשר להשיג. אף אחד לא יכול לדבר, לא רבי שמעון ולא משה רבנו אפילו. מה שכן אפשר לדעת, הודיענינא דרכיך, דיינו את הדרך שלך, דרך השם. דעת תמונות זה גם כן הדרך של האדון ברוך הוא. זאת אומרת, יש לא רק דרך אחד, יש דרכים, כמו שביקש משה רבנו, הודיענינא, לא את דרכך, אלא את דרכיך. דרכיך הכוונה, הדרכים שלך. אחרי חטא העגל, שריבונו של עולם כביכול רוצה להחריב את כל העולם כולו, הנה משה רבנו, הוא לא מבין איך אפשר, בד בבד, יש אהבה לעם ישראל, מוציא אותם. איך אפשר שריבונו שבכלל מתייחס לאומה? זה שאלה ראשונה, איך בכלל שהוא רוצה בריאה גם כן, שזה צמצומים, ולגבי צמצומים. והנה, ודאי משה רבנו גם כן, אחרי 40 יום, הוא לא עמד על דעת רבו. היה צריך עוד 40 יום, ועוד 40 יום אחרים, ועד בסוף, אתה חילות לראות את עבדיך. תנו אחרי 40 שנה, שוודאי לכולי עלמא עומדים על דעת רבו, אבל כנראה שעל ידי התשובה של הקדוש ברוך הוא, אז התחיל להבין בפרשת ויתחנן את דווקא את ההנהגה השלמה של הקדוש ברוך הוא. אבל הנה, אני אומר לכם בסדר דשמיא, הספר הזה הוא מפרש את כל ההנהגה של ריבונו שלנו. אין ספר אחר, לא כל הפיתי חוכמה, ואפילו לא הדין במרום, שהוא השיא של הספרים של הרמח"ל, בעומק החוכמה, אבל שם אי אפשר לתפוס את כל ההנהגה, את כל הקושיות שיש בהנהגה. רק בספר הזה הוא מתמודד עם כל השאלות שבר אנוש יכול לשאול ולקשור אחרית הימים. לא רק אנחנו, ולא רק אבותינו, ולא רק החכמים של גרמניה ושל איטליה, שהיו משופשפים בכל החוכמות החיצוניות, אבל גם אנחנו, עם כל הגילויים שיהיה עד סוף הימים, זה הספר היחיד שיכול להתמודד בצורה הכי שלמה והכי עמוקה בכל הבעיה של הרע שבעולם, וכל התכלית של הבריאה, והתיקון של הבריאה, והמהות האמיתית של הנהגת הבורא, את עולמו ואת כל הנבראים שלו עד הסוף, וגם אחרי הסוף, מה שנקרא, גם בעולם הבא. האם לא ראית, גם שם הרמח"ל נוגע בכמה ביאורים על מה שנקרא אצלנו אלף השביעי, אלף השמיני, דנו אחרי כל, ככלות הכל, כמו שאומרים, גם שם הרמח"ל יש לו יד לפרש במקום שאמרו, האם לא ראית. אז הנה, המהות של הספר הזה היא בעצם תורת ההנהגה, הנהגה של השם, את עולמו, מההתחלה ועד הסוף, וכל מה שמתלווה להנהגה, הן בסיבה ראשונה והן בתכלית שלה. תנו מההתחלה ועד הסוף. מי שמכיר את הספר הזה, הוא יכול, בסדר דשמיא, כמו שכותב הרמב״ם, מי שמכיר את הספר שלו, משנה תורה, אז הוא יודע את כל התורה שבעל פה, ולא צריך לשום ספר אחר. אני אומר אותו דבר על הספר דעת תבונות. אדם שמכיר את הספר הזה, הוא לא צריך שום ספר של מחשבה, שום ספר אחר. אני לא אומר שלא צריך ללמוד, חג שלום. אם אדם יש לו ראש רחב ושכל ודעת רחבה, אז ודאי שיקרא את הכל, את תניא ואת רבי נחמן ואת המורה נבוכים והכל. אבל מי שרוצה בעצם לעמוד על דעת אמת, זה הספר. עד אחרית הימים, אני אומר, אין ספר כזה ולא יהיה ספר כזה. הדברים שהארי הקדוש, דרך תלמידו המובהק, המרחו, לא אפילו, לא יכול לדבר עליהם, כמו מה שמי שיודע ומי שמבין, הספקות של הרדלה, הרשע דלית ידע, הראש שלו נודע, בזוהר יש מושג שנקרא, הראש שלו נודע, דנו, השורש של ההנהגה, התכלית של ההנהגה, השורש של ההנהגה, הוא נמצא בראש אחד, שהזוהר הקדוש, שהארי הקדוש אמרו, זהו, אם אתה הולך לשם, אברח אל מקומך, תחזור למקום שלך. הרמח"ל הוא לא ברח ולא חזר למקום שלו, אלא נשאר שם ובירר לנו משם את כל החוכמה שהיא השורש ההנהגה ותכלית ההנהגה. ואני אומר
ברוך השם, מכל מה ששמעתי וקראתי בסתא דשמיא, לא תמצאו ספר שיכול להגיע אפילו לקושות האלה, בשום מקום אחר. וגם אצל הרמח"ל לא נמצאים הקושות האלה ולא נמצאים הבירורים האלה, רק כאן. אז אחרי ההקדמה הזאת, שמקווה שמחזקת אתכם, שבאתם מרחוק או מקרוב לשמוע, וגם ברוך השם שכנו כאן תמיד חכמים, שוודאי שהעמיקו גם בספר הזה ועוד הרבה ספרים אחרים שאני רואה אותם כאן, גם כן חזקו, שבאים לחזק אותנו ולחזק את המקום ולחזק את השיעור, ודאי שגם ניתן להם גם כן זמן בסוף, מי שיש לו להוסיף, וגם או קושיות או שאלות, יהיה בסוף, נקדיש איזה רבע שעה, 10 דקות בזמן, גם לאלה שרוצים באמת או להוסיף או כמו שמעתי להקשות. אז נתחיל בסתא דשמיא, בעמוד ג' בספרים שלנו, כן, של המכון רמח"ל, אם לא בספרים אחרים, כמו של הרב פרידלנדר, זה סימן א', חילקנו את הספר, מה שלא עשה, לא עשו קודמיי, בעשרה פרקים. הגם שמי שמסתכל, יש 190 קץ, קץ כל בשר בא לפניי, יש 190 סעיפים, ובתוכן העניינים, בעמוד הראשון, באמת בעמוד האחד, בתחילת הספר, אז חילקנו בעשרה פרקים. עשרה פרקים, וכל פרק מתחלק לכמה סעיפים. אז הפרק הראשון, הוא מבוא בעצם החיוב לדעת עיקרי האמונה, כמו הצדקה כזה, אפולוגיה, דיינו שהמח"ל רוצה להצדיק למה צריך ספר כזה, למה צריך חוכמה כזאת, למה צריך תורה כזאת. זה בעצם הפרק הראשון שיש בו יוד א' סעיפים. אז נתחיל בסתא דשמיא מיד. אמרה נשמה, תאוותי ורצוני להתיישב על קצת דברים מאותם שנאמר בהם, ושבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים. בשם מעל ואז מתחת עינות, כן? הרי מעיקר אמונתנו שחייב כל אדם לרדוף אחר ידיעתם, כל אשר תשיג ידו. הגם שהדברים לא כל כך ברורים, אם עכשיו אנחנו, למי הרמח"ל מדבר? האם מדבר תמיד החכמים? תמיד החכמים, למה אני צריך לרדוף אחר ידיעה? לא מדרש העיקר, אלא מעשה. ואז מעשה זה הלכה. בהלכות, אני לא מכיר שצריך לדעת את אלוקים. יש פסוק כזה, בסדר, זה דברי אגדה. ושבותי לבביך כי השם הוא אלוקים, הרמח"ל בהמשך אומר, ושבותי הדברים המתיישבים אל הלב. הכוונה לא רק צריך לדעת שיש מצוי אחד, ממציא כל נמצאים, אפילו נגיד מנהיג כל נברא. זה לא מספיק לדעת. למה רוב בני אדם הם יודעים. שיש מצוי אחד. אמנם לברר את הידיעה הזאת, שחייב כל אדם לרדוף אחר ידיעתם, כלומר זה דבר צריך לברר אותו. למה לא מספיק בעצם האמונה? זאת אומרת, לדעת שיש דבר כזה. באמת, גם השלב וגם שמתי בהערה למטה, ועוד הגר"א, רבי חמי וולוז'ין, כל הראשונים, כל האחרונים אמרו שכל מי שהאמונה שלו היא רק מצד הקבלה, קל מאוד להתפתות ולעזוב את הכל. ונראה מה קורה בעם ישראל היום, ומה זה מספיק, ולא רק בעם ישראל, בכל העולם כולו. דבר שמתיישב בלב, אז הוא חקוק בלב לעול מעד. הרמח"ל אומר, והניסיון יוכיח. כלומר, מתי האמונה שלך תתגלה כחזקה ויסודית, יש כאלה ודאי שלא חוקרים וכולי, ומקבלים והשיגו. מה השיגו? שיש מצוי אחד ודאי, שיש עולם הבא, שיש גן עדן וכולי. על כמה פעמים, אז רואים פליטת פה, או שומעים דברים. ורואים הלכה למעשה התנהגות שלהם. זה נקרא הניסיון הוכיח. הניסיון של האדם יוכיח אם באמת אתה עומד. מה שאין כן, אדם שבירר אמת ואמונה, שהאמונה שלו היא גם כן
בגדר של דעת ואמת, ואחר כך ודאי יש דברים שהוא לא ישיג אותם, וכאן ודאי צריך להשתמש באמונה, אבל רק אז מי שחוקר ומי שבעצם מתבונן בעומק הדברים, מתוך דבריהם של חז"ל, מתוך התורה, מתוך הנביאים, שזה בעצם כל התורה של הנביאים, הנביאים, למה צריך עוד חמישה משה תורה ועוד נביאים? למה צריך את זה? הנביאים זה הבירור של האמונה, כמו שכתב הוא כותב בלשון לימודים. בלשון לימודים שישעיה בא לברר את האמונה של משה רבנו, הוא לא בא להוסיף שום דבר. אפשר להגיד עכשיו גם על חזקיאל וגם על... זה בעלי קבלה, זה הנביאים, וזה התנאים גם כן, וראשונים ואחרונים. אלא שבאבנותינו מצד הגלות, אז עזבו את הדרך החקירה, או יותר נכון הידיעה של האמונה, והסתפקנו רק בעניין של המעשה, הכוונה מה אני צריך לעשות מעשה, אבל יש חובת הלבבות גם כן, כמו יש חובת הכיס, וחובת היד, וחובת הרגל, וחובת העיניים, וחובת היד, יש גם כן חובת הלב, העבודה שבלב, ולב טהור, אי אפשר להשיג אותו. רק על ידי נחפש דרכנו, לחפש הדרך והתבונן בדרך של השם, ואז בעצם אדם חוקק וקבוע במקומו לאור מעד, הוא וזרוע אחריו. ב' אמר השכל, אנה פנייך מועדות, הנה העיקרים הם י' ג', ועל איזה מהם תרצי להתבונן? מיד הרמח"ל מכוון, השכל זה בעצם היותר גדול מהנשמה, זה, האמת זה קצת קשה למי ש... אני אמרתי פעם שהשכל פה זה לא השכל, מה שנקרא הרוח או השכל, זה השכל הנבדל, זה השכל האלוקי. אצל הראשונים יש השכל הטבעי שהאדם משתמש בו מכוח החושים שלו, ממה שהוא רואה, שומע, מבין, זה שכל הטבעי. אבל יש שכל האלוקי, השכל האלוקי זה אצל הרמב״ם נקרא שכל הנבדל, הנפרד מן החומר, והוא המושפע, המקבל השפעה מן העליון. על זה השכל מדובר כאן, זה לא על השכל הקטנצ'יק שלנו. בדרך כלל הנשמה היא הכוונה שואלת שאלות שמקבלת אותם בגלל שהיא לא חוקרת. אבל אין מה לעשות, אדם יש בו את השכל. אלא עכשיו יש שכל אחד שיחנך אותו, השכל האלוקי. וזה בעצם התשובות, התשובה היא מצד השכל האלוקי הזה. הכל פנים שואל אותה, לאן פנייך מועדות? הכוונה, מה את מחפשת? הרי יש י' ג', יש מתחיית המתים, יש גם, יש כל מיני נושאים כמו שהזכרנו לפני כן. באמונה יש הרבה דברים, יש הרבה עיקרים, אבל מה הם הדברים המפריעים לך במילים אחרות? הנה כל העיקרים, היו"ד גימל, הנה הם מאומתים אצלי, בלי שום ספק כלל. אבל יש שהם מאומתים לי וגם מובנים, ויש מהם שהם מאומתים לי באמונה, אבל לא מבוארים מן ההבנה והידיעה. כלומר, יש דברים שאני מקבל, אני מקבל את הכל, ואצלי זה אמת, אבל יש אמת מבוררת, ויש אמת מסופקת כזו. מה זה אמת מסופקת? הכוונה, זה לא ברור כל כך. ואני צריך ביאור. נראה אולי בהערה למטה, היו דגימל עיקרים של הרמב״ם, מי שלא מכיר אותם, הנה בסוף הטור הראשון בביאור, כן, למטה, הידגים עיקרי הדת או התורה, מציאות הבורא, אחדותו יתברך, שלילת הגשמות ממנו, הקדמות, דנו שהוא קדמון, ה' שהוא יתעלה שמו אשר ראוי לעובדו, ו' הנבואה, ז' נבואת משה רבנו, תורה מן השמיים, תורת משה לא תבוטל, לא תתבטל, י'
שהוא יתעלה יודע מעשה בני אדם, יודע, כן? יוד א', שהוא יתעלה משם, משלם גמול טוב למי שמקיים מצוות התורה ומעניש מי שעובר על הזהותיו. יוד ב' המשיח, יוד ג' תהיית המתים. באמת, הבעיות הן בסוף, כמו שהרמב״ם כותב, שהוא יודע. מה זה יודע? הוא משגיח. אצל הרמב״ם ההשגחה זה ידיעה. אצל המקובלים וגם אחרונים, הרמב״ן הראשון, הכוונה, ורבי חמי בלוז'ין, גם כן, ורבנו בחיי, השגחה זה קצת יותר מידיעה. אבל אצל הרמב״ם, מימוניד, מה שאנחנו קוראים השגחה, אצל זה נקרא ידיעה, שהוא יודע. מה זה יודע? הוא פועל או לא פועל? זה לא ברור. זה אחד מהבעיות אצל הרמב״ם. דבר שני, משלם שכר טוב לצדיקים, אנחנו אומרים את זה ביגדל אלוקים חי. משלם שכר טוב לצדיקים. איזה שכר טוב? יש רק מכות. צדיק ורע לו. רוב הצדיקים סובלים. ורשע, רוב הרשעים מצליחים. אז איפה כאן, איזה השגחה זו? איזה שכר? לא בעולם הזה. אז שם, ביג דיל, אז אם זה רק שם, אז מה, ופה, אז הפקר, הכל הפקר. כל אחד יהיה מה שרוצה. זה תשובות, הכוונה להגיד שזה שם, ודאי שיש תשובות גם של תנאים, שאומרים ששכר בעלמא ליקה, כן? שאין שכר בעולם הזה. אז זהו, המידה של שכר ועונש, היא לא שייכת לעולם הזה. זה לא נכון. זה לא נכון. על כל פנים, נראה שדברים הראשונים, מציאות הבורא, אחדותו, שלט הגשמות, זה הרמב״ן, אפשר לומר שבירר, ואף אחד לא בירר כמוהו, כמו הרמב״ם. אמנם, מהשגחה, גם הנבואה גם כן. דרך אגב, זה גם כן מעיקרי הדת. למה אדם שמקבל, אדם, אני מכיר הרבה מאמינים, אבל הם לא מאמינים בתורה, מה שכתוב בתורה. דיינו שאפשר שהוא יכול לדבר לאדם. יש כאלה בהודו ועד כה, שם, שמאמינים כביכול באינסוף. אמנם זה לא מתייחס לאדם פרטי. שם לא מקבלים מושג כזה שהאינסוף יתלבש בתוך הנשמה וידבר עם בן אדם בעולם הזה. למה לא? אצלנו זה פשוט, אנחנו מאמינים בזה, אבל אנחנו לא מבינים את זה. אף אחד לא מבין את זה. אבל באמת, מה שאצלנו זה פשוט, זה לא כל כך פשוט. שהאינסוף ברוך הוא, א', ירצה לדבר, הוא יבחר אדם מסוים. ויתרה מזו, יבחר אומה עם כל גווניה, כן? זה דבר שאי אפשר לקבל דבר כזה. גם עוד פעם, אני לא רוצה כאן להקשות את הדבר שכולם מאמינים בו, ודאי, וזה אמת לאמיתו, הבחירה של העם. אבל אדם שלא מקבל את הנבואה כעיקרי האמונה, אז יהיה לו בעיה גדולה גם לקבל ספר תורה, את התנ"ך ואת דברי החכמים וכו' וכו'. ולכן, מעיקרי הדת, וזה גם כן נכלל בדת, הנבואה, והנבואה של משה מיוחדת מכל הנביאים. הנבואה שאפשר שאדם יתנבא בעולם הזה, גם היום, אבל הנבואה של משה היא, בפני הצעה, הרמב״ם מקדיש פרקים שלמים על הנבואה, והקדיש פרק שלם על נבואת משה רבנו. וזה מעיקרי הדת, וצריך להבין למה זה נכלל בדת, היות שמי שלא מאמין בדבר כזה, מבטל את היסוד של הדת היהודית. נמשיך, שהוא יתעלה יודע מעשה בני אדם, זה גם, כן, זה הזכרנו את זה, ומשלם גמול הזכרנו, משיח גם כן צריך להבין, למה צריך משיח? אדם שלא מאמין במשיח, למה באמת תתבטל האמונה שלו? הרי אם יש חיסרון בדבר אחד, צריך להבין מה זה במשיח, ומה התועלת של משיח, ומה התפקיד של משיח, מה הייעוד של משיח, אבל לא בפרטים, הרי הרמב״ם מקדיש את הפרק האחרון של יד החזקה, פרקים אחרונים על משיח. אז זה לא העניין, הכוונה צריך להבין את היסוד של משיח, ונראה איך הרמב״ם מברר אותו כאן. לאן מודעתי, היו ג' מידות, או ג' סליחה, עיקרי הדת לפי הרמח"ל, בהמשך בטור השני, מציאות השם זה מחלוקת ייחודו, נצחיותו, היותו חוץ מן הגוף,
חידוש העולם, נבואה, נבואת משה רבנו, תורה מן השמיים, נצחיותה, ושלא תשתנה. השגחה, שזה באמת הרמב״ם, זה ידיעה, שכה ועונש, ביאת המשיח ותחיית המתים. ההבדלים הם דקים מן הדקים, נראה בהמשך בעזר השם ונעמוד על ההבחנות הדקות. אבל בוא נראה עכשיו על מה רמח"ל רוצה לעסוק. מה הם? כמו שאמרתי בהתחלה, הארבעה עיקרים שהספר הזה יעסוק בהם, ולא יותר מזה, לא יותר מארבעה. דהיינו עכשיו, המבוארים לאדם, הכוונה האדם שהוא נקרא נשמה כאן, מה שמבואר לא נעסוק בו, מה שלא מבואר, במילים אחרות, מה שמסתפקים בו ומה שתקפו את הרמב״ם, על מה תקפו אותו, זה מה שנקרא לא מבואר. אצל, כמו שאמרתי לכם, הרמח"ל בדקה מן הדקה הוא מזכיר את הרמב״ם בלי להזכיר, רק מי שלמד את הרמב״ם ויודע את התשובות שכתבו, השאלות שכתבו על תורתו, אז הוא יודע בעצם למה רבנו בחר בארבע אלה, ולמה כל הקבלה אצל הרמח"ל מיוסדת על ארבע אלה. איזה מאומתים ואיזה מבוארים לך. סימן ה. הנה מציאותו התברך שמו, ייחודו, נצחיותו, היותו חוץ מן הגוף. יש כמה שינויים עם לשון הרמב״ם, אבל זה אין נפקא מינה. והיותו המאציל ברוך הוא חוץ מן הגוף וכל מקרה גוף. חידוש העולם, חידוש העולם, דהיינו שהעולם לא קדמון, שהעולם נברא בראשית בר אלוקים. זה נקרא חידוש העולם, שהבריאה היא לא הייתה כל הזמן. למה הרמח"ל, כמו הרמב״ם, גם כן דחה במורה נבוכים את האפשרות הזאת. למה פתאום הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? מה הוא צריך? אז יש כאלה שבאו ואמרו, לא יהודים, כן? לא אלו שמאמינים בבראשית. אריסטוט למשל, הוא אומר שהעולם הוא קדמון, היה תמיד. אז אין לי קושיה למה פתאום הוא רצה לברוא, אלא השתנה צורתו. היה והשתנה והשתנה והשתנה, אבל בעצם היה תמיד. אז אם אתה אומר היה תמיד, אז הפקיע ממך את השאלה איך הוא פתאום רוצה. אבל אנחנו, שאנחנו אומרים פתאום הוא רוצה, כשעלה ברצונו לברוא עולמות, אז צמצם ועשה חלל, כמו שכותב אריה ז"ל, או בתורה, בראשית, ברא אלוקים. ורבותינו אומרים, אל תשאל מה שהיה לפני כן. כל מי ששואל מה שהיה לפני כן, בראשית, הנה, זה ההתחלה. ראשית, זה ראשית חוכמה. זה ההתחלה. כתר, שהוא המחשבה שלפני הבריאה, אנחנו לא שואלים. עד שבא רבי שמעון בר יוחאי, דלך אית רשותה לגלאה, מה דאית רשותה לשום ברנש עד כאן. אין רשות לאף אחד לשאול, ובאמת, רבותינו, בזמן התנאים, חוץ מיחידי סגולה בפרק הראייה שם, בחגיגה, שנכנסו קצת לפרדס, אנחנו יודעים רק אחד יצא, בסוף כולם או נפגעו או מתו או השתבשו בדעתם. אז 25% שצריכים לעסוק, לא יותר, אחד מתוך ארבע. כל זה לפני רבי שמעון בר יוחאי. כל זה בזמן רבי עקיבא. אבל אחרי שבא רבי שמעון, אז התבררו הדברים והתגלו יותר מפורש. על כל פנים, נחזור לעינינו. חידוש העולם אצל הרמח"ל זה גם כן מיסוד הדת. נבואה, נבואת משה, תורה מן השמיים, נצחיותה שלא תשתנה. כל הדברים האלה, אומרת הנשמה, אני מאמינה ואני מבינה אותם, ולא צריך ביאור כלל. כלומר, אל תעסוק לי בזה. כלומר, תשע הדברים, תשע יסודות, אני לא זקוקה. אבל ההשגחה, שכרה ועונש, ביאת המשיח, תחיית המתים, תשמעו טוב, זה הבעיות הכי גדולות שיש, וזה הקבלה בעצם. אני מאמינה, ודאי, מפני חובת הדת, אין לי ברירה. אם לא זה כופר, פחות מזה, רשע, גמרנו, הוא בחוץ. אני מאמינה, אבל הייתי חפצה לסבור בהם סברה שיש קוט בה,
דברים שמתיישבים על הלב. מה מתקשה לך בזה? אז לפני שניכנס, אולי רעיון שעלה בדעתי בסדר דשמיה, למי שלמד קבלה, היועץ שיש כאן, יש לנו גם, ברוך השם, אברכים שלמדו קבלה, אז אני רוצה לתת להם קצת סוכריה. לא רק לטחון דיבורים, אבל להוסיף עוד. ידוע שההבדל שיש בין מה שנקרא הנהגה של ארי חנפין לזעיר אנפין. ארי חנפין זה הנהגת האהבה שלו, ערך אפיים. בתורה, יגדל נא כוח אדוני. משה רבנו דיבר על הנהגה, זה יגדל, זה גדולה, זה הגדלות. נושא אבון, עובר על פשע. נושא אבון, הוא לא מסתכל על אבון. עובר על פשע. משה כמנהגת המשפט, לפני העגל הזהב, הוא בעגל הזהב, אז הוא רוצה להרוס את הכל. הוא רוצה להעמיד רק משה רבנו, את הצדיקים ואת הרשעים, לחסל מיד. אבל באמת, רק הוא רצה רק לגלות, הוא לא רצה לעשות את זה, אם רצה לעשות, אם ימול מתי זה מתפעל. אבל הוא רצה לגלות ההנהגה הזאת על ידי משה רבנו. זה י"ג מידות. אומר הארי הקדוש על פי הזוהר, מה ההבדל בין י"ג תיקון דיקנה, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד, אמת נושא עשר אלפים, נושא אבון, יש י"ג שם, י"ג. כמה יש בדיקנה התחתונה, דיינו בהנהגה התחתונה, תשע. ההבדל שיש בין אריך לבין זה, דיינו הנהגת האהבה להנהגת המשפט, זה ארבע. בעצם, אפשר לומר, בתורה לא מתגלה הנהגה העליונה. מכוסה מאוד, כמו שכתוב בהדרה. בהדרה קדישה, רבי שמעון בר יוחאי אמר, שבכל התורה כולה, מקום אחד מתגלה הנהגה העליונה. וכל השאר זה כאילו משפט, כאילו הקב"ה זה רק משפט, כי כל דרכה משפט. לפעמים קצת חסד, קצת אהבה. זה לא נכון, אומר רבי שמעון בר יוחאי. יש הנהגה מסותרת, והיא הנהגה אמיתית. פרה מעט כתוב בתורה, יש רמז בתורה, לא כתוב. איפה? שהקב"ה נשבע לאברהם אבינו. שהפסוק שם, בשבועה שהשם נשבע לאברהם, לא, הקב"ה נשבע, וכל מי שנשבע, נשבע ממי שהיה יותר גדול ממנו. בי נשבעתי נאום אדוני. זאת אומרת, ריבונו של עולם נשבע, יש למעלה? כן, יש למעלה. מה שהתגלה לאברהם אבינו, זה הנהגה אחת. ולפי הנהגה הזאת, הוא רואה שסוף העולם, זהו גמרנו, אחרי הברית בין בתרים, מי יכול להתקיים אחרי כל הגלויות האלה? והשם בא ומבטיח לאברהם למעלה מן הטבע ולמעלה מן ההסתכלות של אברהם אבינו. בי נשבעתי נאום השם. זה נאום, הכוונה, יש שאילו נשבע, למה בקבלה השמות של הקב"ה מורים על ההנהגה, לא על העצמות. לא כמו אצל הרמב״ם, היו"ד כבאבקה מורה על שם עצם ולא שם תואר. אצל מקובלים, כל השמות זה שם תואר. אני מתאר קודשא בריחו כביכול בתואר מסוים, הוא רחמן. אז יש לו שם כזה ויש לו שם כזה ויש לו שם כזה. אבל אני לא יודע מה הוא בכלל, מה הוא, המציאות שלו, לעולם אני לא אשיג את זה. אז אם כן, אפשר שהתורה מדברת, כשהשם מדבר לאברהם, שנשבע כביכול במדרגה יותר גבוהה, לא ממנו, מן הנהגה הזאת המתגלית אליו. אני סוגר את הסוגריים. על כל פנים, יש לנו כאן ארבעה דברים, ארבעה עיקרים. שהרמח"ל רוצה לגלות לנו, לברר לנו, והם בעצם, כמו שאמרתי, השגחה. השגחה זה הנהגת העולם. מה הוא משגיח? מתי משגיח? מתי לא משגיח? מתי סוגר את העיניים? מה הוא פועל? שכר ועונש, שהוא יסוד חשוב מאוד, ויש הרבה שאלות על שכר ועונש, גם למשה רבנו. מה השאלה של משה רבנו? למה צדיק ורע לו? למה רשע וטוב לו? כשאמרו נדרכך, על זה הוא שאל.
זה בעיה של משה רבנו אחר 40 יום, כן? תכלית הבריאה, בעצם זה נקרא בית המשיח אצל הרמח"ל. אבל פה הרמח"ל לא ידבר על משיח בכל הספר, אבל ידבר על היסוד של היסוד של משיח, שזה אצלו נקרא תיקון של הבריאה, התיקון הכללי, שהוא תכלית הבריאה כולה. איך אתה רוצה להטיב ולתקן ולהביא את העולם להשגה הכי גבוהה, דהיינו הידיעה של הייחוד. זה בעצם תורתו של משיח, שהתחילה כבר מרבי עקיבא, אל תחשבו. למה 2000 שנה תוהו, 2000 שנה תורה, ב-2000 שנה משיח. 2000 שנה משיח, איפה 2000 שנה? אכלו אותו כבר, 2000 שנה הלכו כבר, מה נשאר? 200 שנה? לא, כבר מרבי עקיבא, רבי שמעון כבר התחיל תורתו של משיח להתגלות. כבר מהתנאים הגדולים האלה, מהחבורה הזאת, בשעה שבאו לבטל את התורת הנגלה, עד שברבי שמעון לא תשכח מפיזרו. גם זה לא ישכח, שום דבר לא ישכח. אבל באמת רומי, היא צריכה לבטל את התורה, אם לא אל המקום. המציאות של רומי, דהיינו כל האמונה במדע, לא המדע, האמונה במדע, האמונה בחוקים, האמונה בטכנולוגיה, האמונה בכוחי ועוצם ידי, זה אי אפשר. כל זמן שתהיה תורה. אז המלחמה היא מלחמת התורה. בא רבי שמעון ואומר, יש סוד בתורה שאם נקיים אותו, לא תשכח מפיזרו. על כל פנים, כאן התחיל המשיח. כאן התחיל בעצם, ואפשר לומר עם אגדות של חז"ל, ביום שנראה בית המקדש, אז זהו, גמרנו בית המקדש. יש יותר טוב מבית המקדש. בית המקדש השלישי, באותו יום נולד מלך המשיח. ביום שנחרב, אז מתחיל, מתחיל התורה להתגלות, מתחיל הפנימיות, לא רק תקסים, פולחנים, פולחנים אומרים, פולחן, פולחנות או פולחנים, בית המקדש נעשה פולחן כמו מות העולם, עכשיו נברא את החוכמה. וצריכים איזה 2000 שנה לברא את האומה, אחר כך לבית המקדש, אחר, לא הבית של פולחנים, כן? בית שמבינים ומשיגים את הפעולות הנוראות של עבודת המקדש, כמו שהרמח"ל מסביר במשכן העליון. טוב, עכשיו נסיים, אני רוצה לסיים את הפרק הזה. מה הם הבעיות? מה מתקשה, סליחה, הבעיות אמרנו, מה מתקשה? מתקשה זה הבעיה של ההשגחה, באמת זה הנהגת העולם. זה כמו כולנו, כל אחד ואחד, אבל מישהו לא מקשה, כמו שיקשה אחר כך פה ושם, אבל ודאי שכל אחד הוא כמו איוב, פחות או יותר. והשם לא יביא איתנו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, אבל כל ניסיון נעשים איוב. איוב קטן, כן, למה איוב היה חכם גדול. המסיבות הגדולות מתהפכות בעולם. המראות תמיד לכאורה, הפך ההשגחה. חד ושלום. תמיד, הפך ההשגחה. מה שנעשה, הפך ההשגחה. אנחנו מדברים כאן, ברוך השם, שזכינו לגור בארץ ישראל וללמוד בבית רמח"ל בירושלים, הרמח"ל לפני 250 שנה, כל העם בגלות ומאות שנים בגלות, מי יכול לעמוד בזה? וגם מי שעמד מיד הפך את הקערה. אי אפשר לסבול כל כך, זנח אותנו כביכול? לא. על כל פנים, המסיבות, המקרים, הרמח"ל קוראים המסיבות לפי איוב דווקא, אבל זה המקרים בעולם, המאורעות של הזמן, המאורעות מראים ההפך, רוב המאורעות, כן? כל שכן של הסברה רואה סוף העניינים לאיך הם מגיעים. מה התכלית של כל זה? בסדר, אוקיי, תגידי שזה מן השמיים, חזק וברוך. זה מן השמיים, ודאי שזה מן השמיים, אבל מה התכלית של כל זה? היה אפשר להגיע בלי זה? ואולי יותר טוב. מה רוצה אדם ברוך הוא בבריאותיו? ולמה הוא מנהלם? מה התכלית של כל זה? ומה חריד כל אלה? הרצון שלו, התוכנית של ההנהגה שלו, והתכלית של ההנהגה שלו. כל זה, זה הספר הזה. זה בעצם עיקר הספר. כי מעשיו, מעשי השם יתברך, נראים בהם רוחב כל כך גדול שאין שום לב מכיל אותם.
והייתי רוצה שתלמידני דרך ישרה. דרך ישרה, מסד ישרים. כמו בזוהר, אורח משער. אורח משער. למה? כל אחד יכול להסביר ודאי. אבל כל פעם מחליף לך איזו תיאוריה חדשה. יש דרושים, יש דרשות, עוד דרשה ועוד דרשה. אבל אתה יכול לתת לי איזה עיקרון אחד, איזה דרך אחד, כלל. הרי רמח"ל הוא עוסק בכללים, לא בפרטים. להבין יושר העניינים האלה, מבלתי נטות ימין ושמאל. אני רוצה דרך לא ללכת לא ימינה ולא שמאלה, להבין את הדברים ביושר. נראה מיד שהתשובה, הוא לא אומר לו, תשמע, אני יש לי עכשיו לתת לך את הכל על בדב של זהב, אני מלך את היהלום, לא. אלא בענוותנותו, בעדינות גדולה, שזה לא טוב לבוא ולתת. הרי אחד מהדברים שלהבדיל, בין קודש לאכול, בקטות, שבאים כביכול לתת לכם את מה שנקרא מקדונלד. מה זה מקדונלד? מיד, פסט פוד, מוכן, משהו, אוקוס פוקוס, הנה, יש לך איזה רעיון, וזהו. זה אצל, אצלם, זה נותנים לכם דברים כאלה כדי, וזהו, זה התשובה, זה מפתח. לא, לא, זה חוכמה גדולה, עיון גדול מאוד פה, וזה לא הולך על רגל אחת. אנחנו לא, אין תשובה על רגל אחת. זה מה שאומר השכל, יש כאן דברים קשים ועמוקים מאוד, כגון צדיק ורע לו. אפילו משה רבנו, גדול הנביאים התקשו. הגם שהזוהר נתן תשובה על זה, והאריז"ל נתן תשובה על זה. אבל בכל זאת התקשו. גדולי החכמים והנביאים. אמרה נשמה, אני לא צריכה את הפרטים. פרטים שלא אוכל להבין, הנה אניח. אבל כללים, לפחות יהיו בידי ישרים. שאדע על כל פנים עצה וסברה ישרה. בכל כוח הדברים, שניתן לך תשובה למה ששם מיליון נפטרו, אני אין לי תשובה כזו. אבל יש לי רעיון, יש לי עצה, יש לי ידיעה שיכולה לספק. זה לא אומר שיש לי תשובה לפרטים של מרוב, אני צריך להיות נביא כדי להבין בדיוק מה קרה. אבל יש לי דרך שאני יכול לפתור ולתת תשובה לכל המאורעות. לכל המאורעות. זה מה שאני רוצה, אומרת הנשמה, לא רוצה יותר מזה. לדעת את הפרטים, הכוונה, את הטעמים האמיתיים, זה לא מי יודע מרכבה. זה לא רק עניין של, זה צריך השגות אמיתיות. זה בעלי רוח הקודש, שיודעים את הטעם האמיתי. על כל פנים, מה שלא תשיגו ידיעתי, אומר לעצמי, לא עליך מלאכה לגמור. אבל לא אתה בן חורין, להתפטר. יש הרבה אומרים, מה, תשמע, זה יותר מדי גבוה בשבילי. זה מעשה שטן, אני אומר. זה מעשה, לא, אם לא שטן, זה מעשה בלבול גדול. שאדם מבלבל את עצמו ומחפש רק את המנוחה. זה ודאי סימן יהוד. שהקלוחו, תראו, תזכלו, הרמח"ל, הוא לא בא לדחות מיד את הנהגת המשפט. הגם שהוא בהמשך יגיד לנו שהעיקר זה לא המשפט. אבל תסתכלו על לשון הזהב שלו. ודאי שגרו הקים עולמו על המשפט. הוא מנהגו במשפט ישר ונאמן, בסימן יהוד, כן? וזה הדבר, תראי אותו ברור, בלי שום ספק. אנחנו נברר את זה. וכמו שהעיד הרועי הנאמן, אני מוסיף בתוך סוגריים, אלא שלא תמיד מנהיג את העולם במשפט. יש לו זמן שרואה הדרך מה שאנחנו אומרים, ביטולה זו קיומה, כן? אז גם אצלו יש מושג כזה של ביטולה. אז אל תתפוס אותו, למה לא הרקת את הרשע הזה? ולמה לא נותן שכר לצדיק הזה? אבל הנהגת המשפט כן יש. היא כן יש. ואיך שיש, הכל עומד על זה. כי כל דרך המשפט, אומר משה רבנו, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אבל הנה כאן הסוד הוא המפתח של הספר. יושר המשפט הזה ועומק העצה השלמה הזאת. איפה ראינו עומק העצה? האמת הזכיר את זה בבליעה לפני כן, השכל, אבל לא הדגשתי אותו. אבל אני רוצה כבר לסיים בשני הדברים האלה. בעצם הנהגת העולם היא לא על פי הנהגת המשפט, אלא יש עצה עמוקה.
בלשון של חז"ל, כששלח יוסף, יעקב את יוסף, בישל אומר עמק חברון, חז"ל אומרים, וחברון נמצאת על הר, מה זה עמק חברון? אלא מאותה עצה עמוקה. כלומר, אל תחשוב, מה שהולך לקרוא עכשיו, זה לא לפי שכר ועונש, אלא להתחיל את הגלות כבר, עצה עמוקה של אברהם אבינו, הקבור בחברון, ואז צריך להתחיל כבר את הסטארטר של הגלות, יתחיל עם יוסף הצדיק כדי לתקן, כי למחיה שלחן אלוקים לפניכם, ולתקן את העולם, תיקון העולם. אתם חשבתם לרעה, אלוקים חשב טובה, הכל לטובה. זה רבי עקיבא, זה התיקון הבריאה, גם בתוך המשפט. זה נקרא אצל רבותינו עצה עמוקה. בקבלה זה נקרא רדלה, רשע דלית ידעה. אתה לא יודע למה קורה את זה, אבל אנחנו יודעים מה הכיוונים של הראש הזה, מה הכיוונים, מה התוכנית של ההנהגה הזאת, של מה שנקרא אצל חז"ל עצה עמוקה. על כל פנים, יש שני דברים, וזה ההבדל המהותי בין הקבלה לבין המחשבה שהייתה לפני הגילוי של הזוהר והאריז"ל. כל הגדולים ראו משפט, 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 משפט. משפט, משפט. יש לפעמים איזה מיתוק הדין. אבל כל ימינו פנו בעברתך. רוב הזמן הלך בכעס. ככה אמר דוד המלך. זה הבל הבלים. אבל זה פסוקים, כי כל דרך המשפט, כל ימינו, ועוד הבל פסוקים. כמו שכותב הרמב״ם, פסוקים אפשר להביא. פסוק זה לא, פסוק זה כלומר אסמכתא, רק לחזק דבר, אבל לא ליצור ולא לבנות יסוד. היסוד הוא שלאדון ברוך הוא יש לו איזו הנהגה מיוחדת, ומי שתופס את ההנהגה הזאת ומבין אותה, יבין את כל השאר המתלווה אליה, כגון הנהגת המשפט, או כהנהגת הרחמים, או החסד, ועוד כהנה וכהנה. על כל פנים, יושר המשפט ועומק העצה השלמה הזאת שזכרת, הוא מה שאני חפצה לשמוע. מוריי ורבותיי, משה רבנו הוא בא במשפט עד יום אחרון עם רבינו של העולם. אתה חילות. זהו, גמרנו, אתה עשית עבירה, בסדר. עשית נדר, אני מתיר את הנדר. עשית עבירה, אתה מוחל את העבירה. הרי אתה אמרת את זה, כתוב. שעד שם כבר אמרו, רב לך, סטופ, תעצור. שכאן מתגלה את המחשבה של הבורא יתברך. שכאן משה רבנו מבין שיש הנהגה אחרת. אבל מי שרוצה לתקוע כביכול הנהגת המשפט ולקבל בכוח, אז באמת הוא לא הבין. לא את משה רבנו ולא את כל הפרשיות האלו, למה באו, וגם כן לא קוראים, למה באו, וכל הספרים של הכתובים, למה באו, שבאים לברר אך ורק את ההנהגה הזאת, כביכול שכמו שכתוב בזוהר, שמשה רבנו ביום המיטה שלו השיג את שער הנון, נון בו, הר נבו, נון בו, הנון, שער הנון שהיה לו לפני מתן תורה, שהסתלקה ממנו השער הנון בשבירת הלוחות, וחזרו בבית חנן, שם אמר שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, צריך לייחד את הפרצופים. אקבור זה לא פרצוף אחד, זה הרבה פרצופים, זה הרבה הנהגות, וצריך לדעת לייחד אותם. האמונה זה הייחוד, הייחוד הכוונה לחבר, לייחד. אתה הוא אחד לפני שבת העולם, אחרי שבת העולם. לקח לך, לא לקח לך, הוא אחד. אבל צריך לדעת לייחד את כל המאורעות, את כל הפינות, את כל הבריאות, את כל הנבראים, את כל העולמות. ואם לא, לא הסקת את האמונה. זה סוד התיקון העולם אצל הרמח"ל, זה סוד העצה העמוקה. ריבונו של עולם לא מסתכל רק עליך, לא מסתכל רק על הבעיה שלך, אלא מסתכל על כלל הנבראים בפעולה, זה העצה העמוקה. לא מה שקורה עכשיו. אבל מסכן יעקב, למה יסבול כל כך? יש כאלה שיחפשו הרבה הרבה סיבות למה צריך לסבול.
זה לא, זה וכי תרצה. זה לא הסיבה האמיתית. הסיבה האמיתית היא התיקון הבריאה. ומי שיש לו את התיקון, את העץ העמוקה, ומאמין שמה שהוא רוצה לברר, זה השלמות, לא הטוב, השלמות של כל נבראים, והתיקון של כל הבריאה, אז הוא שיכול לעמוד עד, לא אלף השישי, עד סוף הדורות כולם, ועד נצח נצחים. ברוך הנה לעולם, אמן ואמן. אם יש שאלה, רבותיי,